בית שאן היא מהערים הקדומות בארץ, פנינה היסטורית המשלבת עבר מפואר בתנופת פיתוח והתחדשות. העיר ממוקמת במרכז עמק בית שאן, בצפון מזרח מדינת ישראל, ומונה כ-20,000 תושבים. בית שאן הגיע לשיא תפארתה בתקופה הרומית. את שרידיה של העיר המפוארת סקיטופוליס ניתן לראות בגן הלאומי בית שאן, שהוא אחד הגנים היפים והמרשימים בארץ. האתר מושך אליו מבקרים רבים, כשהאטרקציה המרכזית בו היא המופע האור-קולי, לילות שאן, חוויה לילית ייחודית, המעניקה למבקרים תחושה של מסע בזמן ועדות להתרחשויות היסטוריות לאורך אלפי שנים. לצד עברה המפואר, העיר נמצאת בתנופת פיתוח ובנייה של מוסדות ציבור, של גנים ציבוריים ושל שכונות חדשות, ובהן מאות יחידות דיור צמודות קרקע. כחלק מטיפוח ושיפור פני העיר, שופצו וחודשו אתרי תיירות, ביניהם בניין הסריה היפהפה, גן העצמאות ומבואת הקשתות. קבלנים ויזמים פרטיים זיהו את הפוטנציאל המסחרי בבית שאן, והם מגיעים לצורך השקעות משמעותיות וכדי להקים בה מתחמי בילוי וקניות. העיר מוגדרת כאזור עדיפות לאומית א', שמקנה תמריצים למעסיקים וליזמים בתחום המלונאות, וגם הטבת מס שממנה נהנים התושבים. בשורה משמעותית לבית שאן היא הפרויקט הנמצא בעיצומו, רכבת העמק, שתחבר את בית שאן ואת חיפה. הנסיעה שתימשך 35 דקות בלבד תחולל מהפכה בתחומי התחבורה, התעסוקה והנדל"ן. בבית שאן, מצוינות וקדמה טכנולוגית הינן הבסיס לתפיסה החינוכית. גני ילדים חדשים ובתי ספר יסודיים נבנים בהשקעה של מיליוני שקלים. בית שאן היא אחת הערים המובילות בארץ בהקמתן של כיתות חכמות ובכיתות עמדות מחשב לכל תלמיד. אחוז הזכאים לבגרות נמצא בעלייה בשנים האחרונות ועומד מעל הממוצע הארצי. מערכת החינוך ומרכז ההון האנושי מעודדים גיוס לצה"ל, ובית שאן מתגאה במדד הגיוס האיכותי והקרבי. נוסף על כך, מספר הסטודנטים הוכפל בעשור האחרון עם שילוב הבוגרים בפקולטות המובילות במדינה. בבית שאן חיי קהילה תוססים, מאות מינויים להצגות תיאטרון, חוגים עירוניים, מרכז מחשבים, בית ספר לכדורגל, קונסרבטוריון, מרכז לגיל השלישי ואירועי תרבות מגוונים. אחת לשנה בכל המועד סוכות פוקדים אלפי מבקרים את פסטיבל לילות שאן, שבו מופיעים אומנים מובילים מהארץ ומחול. בית שאן, עיר בפיתוח מתמיד, עם שכונות חדשות לצד אתרים היסטוריים מרשימים, עם מערכת חינוך איכותית ומקום אידיאלי לגידול ילדים, בקהילה חמה ותומכת.